כולם, ההרצאה שלנו קרויה ויקיפדיה, אנציקלופדיה של העם למען העם, ובעצם נועדה לתת תיאור כללי של הרעיון של ויקיפדיה והמימוש שלו בויקיפדיה העברית. כן, אז מה המאפיינים של ויקיפדיה? אנחנו רואים כאן חמישה מאפיינים בולטים, יכול להיות שנפגוש עוד כמה. היא קודם כל אנציקלופדיה, והמילה הזאת היא מילה מחייבת, משפיעה מאוד על מה נכנס לויקיפדיה ומה לא נכנס אליה. היא שיתופית, גם את זה עוד נסביר. היא חופשית, היא רב-לשונית, את זה אתם בוודאי יודעים, יש את ויקיפדיה בערך ב-300 שפות. ואחד המאפיינים הנוספים זה שהיא נמצאת באינטרנט, להבדיל ממה שהיינו רגילים אליו, בעצם כמעט עד לפני 20 שנה, שאנציקלופדיות נמצאות בכרכים עבי כרס. אז נלך ונפרט מה המשמעויות של כל אחת מהמילים האלה, של כל אחד מהמאפיינים האלה. כן, אז אמרנו שוויקיפדיה היא אנציקלופדיה, וזה אומר כמה דברים שנובעים מהעובדה הזאת. קודם כל, הצגה של עובדות ולא של דעות. כן, להצגה של דעות יש לנו הרבה מקומות אחרים, אפשר בפייסבוק, אפשר בטוויטר, אפשר במכתב למערכת למי שעוד רוצה ללכת בדרכים הישנות, אבל ויקיפדיה איננה המקום להביע את הדעות של הכותבים. ויקיפדיה היא אנציקלופדיה, ובתור שכזאת היא צריכה להביא לפנינו את העובדות. מה קרה בעולם, ולא מה דעתנו על האירועים האלה. אני אגיד שיש חריג אחד, והוא שכאשר אנחנו עוסקים בנושא שנמצא בתוך ויכוח ציבורי נרחב, אז אנחנו נביא את הדעות של משתתפים בולטים בוויכוח הזה, אם זה חברי כנסת או אולי עיתונאים בולטים, אפשר להביא עמדות שונות שהוצגו בציבור, אבל זה באמת מאוד מאוד נדיר, זה בחלק מאוד מאוד קטן של הערכים, בעיקר כאלה שעוסקים באמת בנושאים שהם בוויכוח ציבורי נרחב. זה שוב, לא נביא את הדעות שלנו, של כותבי ויקיפדיה, אלא נביא את הדעות של אנשים שדעתם נשמעת בציבור. דרישה נוספת מויקיפדיה, אני לא בטוח שכל אנציקלופדיה מתכוונת לדרישה הזאת, למרות שאפשר לצפות את זה באופן כללי מאנציקלופדיה, אבל בויקיפדיה זה אחד מאבני היסוד, זה הדרישה של הניטרליות. כלומר, להציג את הדברים מנקודת מבט שלא נוטה לכיוון של מסוים, אלא מציגה את הדברים בצורה ניטרלית. אני לא אגיד שזאת משימה שקל להשיג אותה, אבל זה איזשהו אופק שאנחנו חותרים אליו, ולפעמים הוא אכן בא לידי ביטוי בכך ש דברים נכתבים בצורה מסוימת. כדי אולי להבהיר את העניין הזה, דוגמה לאחד הנושאים שעלה, וזה איך מציגים מוות של לוחם בקרב, או מוות של חייל. אז באופן, הייתי אומר, שמושפע מהסגנון המקובל, אם זה חייל שאנחנו מצדדים בלחימה שלו, אנחנו נוטים לכתוב שהוא נפל בקרב. ואם זה חייל של האויב, אז אנחנו בוודאי קוראים את זה הרבה בעיתונים, הוא חוסל.
אבל זה כמובן הצגה מאוד לא ניטרלית. ועוד נקודה שחשובה בנושא הזה זה שאלת הגבולות, שכמובן עולה הרבה פעמים בוויקיפדיה, אולי יותר מדי. למרות שאין לנו גבולות פיזיים, עדיין אנחנו צריכים להחליט מה ראוי להופיע בוויקיפדיה, כיוון שהיא אנציקלופדיה, ומהו נושא שלא ראוי להופיע בוויקיפדיה. אז על רוב הנושאים אין בכלל ויכוח בעניין הזה, שאכן זה נושא שראוי להופיע בוויקיפדיה, אבל לפעמים יש נושאים שעליהם יש ויכוח, וצריך לקבל החלטה אם זה בתוך הגבול של האנציקלופדיה או מחוץ לגבול של האנציקלופדיה. ומאפיין מסוים של כל האנציקלופדיות לפני ויקיפדיה, אבל כשמגיעים לוויקיפדיה עצמה הוא אולי לא קיים, זה השאלה של הסמכותיות. אנציקלופדיות ותיקות נכתבו בגישה מאוד מאוד סמכותית. אפשר לראות כאן דוגמה במודעה של הבריטניקה מלפני יותר מ-100 שנה, שאומרת, אם יש לכם ספק, תבדקו את זה בבריטניקה. זאת אומרת, זה מקור הסמכות האולטימטיבי. וכך גם היחס שלנו לאנציקלופדיות אחרות, אנחנו לא נוהגים לפקפק בהן, אבל לעומת זאת, בוויקיפדיה בהחלט אנשים מעלים את השאלה איך אפשר לסמוך על אנציקלופדיה שכל אחד יכול לשנות. ולשאלה הזאת אני עונה בשאלה, איך אפשר לסמוך על אנציקלופדיה שאף אחד אינו יכול לשנות. וכמובן, אנציקלופדיה מודפסת ברגע שנופלת בטעות, זה טעות לנצח פחות או יותר. בוויקיפדיה תוחלת החיים של טעות היא קצרה מאוד בדרך כלל, הטעות מתגלה ומתוקנת מיד, ועל הנושא הזה של אמינות אפשר עוד להרחיב ולדבר כהנה וכהנה. יש הרצאה נפרדת שלי בנושא הזה, גם על נושאים קודמים שהעליתי, כמו שאלת הגבולות, יש הרצאה נפרדת במסגרת הסדרה הזאת של ויקיטוק, וגם על כמה נושאים שאני אגיע אליהם בהמשך, שעל כל אחד מהם יש הרחבה. כרגע אנחנו מציגים את הדברים על קצה המזלג בסקירה מאוד רחבה של ויקיפדיה. אז כשאנחנו מדברים על שיתופית, קודם כל זה העיקרון שמופיע בעמוד הראשי של ויקיפדיה, אנציקלופדיה שכל אחד יכול לכתוב. כלומר, להבדיל מאנציקלופדיות קלאסיות, ששם הכותבים נבחרו בקפידה לפי התעודות שלהם, לפי הניסיון שלהם, בוויקיפדיה הגישה אומרת כל אחד מוזמן לכתוב, והתרומה של כל אחד נבחנת לא לפי ההשכלה שלו או התעודה שלו, אלא לפי הערך של התרומה עצמה, לפי האיכות שלה, רק לפי הקריטריון הזה, לא לפי שום קריטריון אחר. במסגרת הגישה הכללית הזאת שמזמינה את כולם לכתוב, יש כ-150 עד 200 כותבים פעילים מאוד, כאלה שאין שבוע שהם לא תורמים בו, ועוד מאות כותבים נוספים, כל אחד לפי מידת התרומה
שלו, אם זו תרומה חד פעמית או תרומה מזדמנת וכך הלאה. מבחינת קשת הגילים, אנחנו רואים כותבים החל מגיל 10 ועד גיל 85 ואפילו יותר, בכל הטווחים של הגילאים יש לנו כותבים, וזה חשוב מאוד, הגיוון הזה, כמו גיוון במאפיינים נוספים של אוכלוסיית הכותבים, כי לכותבים שונים יש תחומי עניין שונים. אז ככל שאנחנו מגיעים לגיוון גדול יותר, כך אנחנו מגיעים לכיסוי טוב יותר של נושאי האנציקלופדיה. אז הצגתי כמובן את הגיוון מבחינת גיל, אבל זה נכון גם מבחינת השכלה של הכותבים, גם מבחינת אמונה דתית, האם זה חילוני או דתי או חרדי וכך הלאה. וזה הזמן להגיד שיש מקום גם לכל אחד ואחת מכם. כאן אפשר לראות תמונה שאומנם צולמה לפני שנים אחדות, של קבוצת הוויקיפדים שהתכנסה במסיבת 100,000 ערכים לוויקיפדיה העברית. כן, מאז עבר לא מעט זמן, כי אנחנו נמצאים כבר ביותר מ-260,000 ערכים, אבל מבחינת הגיוון של האוכלוסייה, התמונה הזאת די רלוונטית גם לעכשיו. וכשאתם מסתכלים בה, עולה השאלה מי חסר בתמונה. מקוצר זמן אני לא אחכה לתשובות שלכם, אלא אני אתן מיד את התשובה. קודם כל, אתם רואים כאן שהנשים נמצאות במיעוט. שמנו אותן בתחילת התמונה כדי שלא ילכו לאיבוד בכל הקבוצה. הנשים בכל הוויקיפדיות הן קבוצת מיעוט, מסיבה שאני מתקשה להסביר אותה. כשאני אומר קבוצת מיעוט, זה אומר שבמקרה הטוב 20% מהכותבים הם נשים, לפעמים אפילו פחות מ-20%. וכמו שאמרתי, קשה לי להסביר את התופעה הזאת, כשההסבר הייתי אומר המקובל, שאומר נשים עסוקות בגידול ילדים ובמשימות הבית ואין להן זמן לכתיבת אנציקלופדיה, הוא לא מספק, כי התופעה הזאת קיימת גם בצעירות שעוד לא הקימו משפחה. אז יש הרבה בני נוער פעילים בוויקיפדיה, ומעט נערות שפעילות בוויקיפדיה. וגם בקצה השני של הגילאים, נניח כאלה שכבר הגיעו לגיל 60 ומעלה, שדאגות הגידול המשפחה מצטמצמו, גם שם אנחנו רואים פחות. כן, הנה רון כתב, הן עסוקות. איבדת שוב את דוד? מה? זהו, נעלמת לנו לכמה שניות, אבל אני מבינה שחזרת, אוקיי. אוקיי, אוקיי. אז כמו שאמרתי, זה גם ההסבר של אשתי, שאומרת, אנחנו הנשים מחזיקות את העולם, אתם הגברים, אם לא תכתבו בוויקיפדיה, מה תעשו? תצפו בטלוויזיה באיזשהו משחק כדורגל ותשתו בירה? אז יותר טוב שתהיו בוויקיפדיה. אוקיי, אז אמרנו שחסרות נשים בתמונה, יש אוכלוסייה שהייצוג שלה עוד יותר מצומצם, זה האוכלוסייה הערבית. זאת אומרת, תושבי ישראל הערבים, הנוכחות שלהם בוויקיפדיה העברית מצומצמת ביותר, וזה כמובן ניכר בערכים שעוסקים למשל בערים הערביות, בראשי הערים הערביות, שהם הרבה יותר דלים מהערכים הדומים שעוסקים ביישובים
עבריים. אני מקווה שבאיזשהו שלב הבעיות האלה ייפטרו, אבל בינתיים צריך לזכור שהן קיימות, שעם כל הרצון לגיוון, אנחנו לא הגענו לשלמות בעניין הזה. כמה מילים על מה עושים הוויקיפדים. אנחנו בדרך כלל כשאנחנו מדברים על הוויקיפדים, אנחנו מדברים על זה שהם כותבים ערכים. אז נכון, אחת הפעולות המרכזיות זה כתיבת ערכים, אבל יש עוד המון פעולות אחרות שנותנות לכל אחד הזדמנות למצוא את הפעילות החביבה עליו, או את אוסף הפעילויות שחביב עליו בוויקיפדיה, למשל הוספת תמונות. ויקיפדיה כאנציקלופדיה באינטרנט עשירה מאוד בתמונות, כאשר תמונות, יש שתי דרכים להוסיף. אחת זה תמונות שאתם צילמתם בעצמכם, ושנייה זה להביא תמונות מוויקי שיתוף, שזה אוסף התמונות והסרטונים של ויקיפדיה, שיש בו הרבה מאוד תמונות, כמה עשרות מיליונים של תמונות, שכמובן אפשר למצוא בהן תמונות לשלב בערכים ולעשות את הערכים עשירים יותר. ואם אני מדבר על תמונות, רק משפט אחד, לא לקחת באופן חופשי תמונות מהאינטרנט, כי תמונות מוגנות בזכויות יוצרים, ואחד העקרונות של ויקיפדיה זה לא לפגוע בזכויות יוצרים, כלומר לכבד זכויות יוצרים. אז תמונה שמצאתם באינטרנט ואתם לא יודעים מי צילם אותה, בוודאי לא קיבלתם רשות להשתמש בה באופן חופשי, אל תביאו אותה לויקיפדיה. תמונות שאתם צילמתם מצוין, תמונות שמי שצילם אותן נתן לכם רשות להעלות לויקיפדיה לשימוש חופשי, גם כן טוב. יש איזו בירוקרטיה מאחורי זה, אבל זה בסדר גמור. תמונות מויקי שיתוף, בוודאי אפשר להשתמש בהן, אפילו לא צריך לטרוח להעלות אותן, כי הן כבר נמצאות, אבל להיזהר לא להביא תמונות שסתם פגשתם באינטרנט. עוד דברים שויקיפדים עושים, זה עריכה טכנית, כן, לקחת את הטקסט ולתת לו מראה יפה יותר, להוסיף כל מיני שכלולי עיצוב, שזה בהחלט משימה בעלת אופי אחר מאשר שתי המשימות שתיארתי קודם. ענייני עריכה לשונית ועריכה עניינית, שהמטרה שלהן זה לשפר את האיכות של הערכים, לתת אנציקלופדיה טובה יותר לכותבים, סיווג וקטלוג של ערכים על מנת שיהיה קל לנווט בין ערכים מתחומים קרובים, בקרת שינויים, שזו פעילות חשובה מאוד, שנותנת תשובה לשאלה אם כל אחד יכול לכתוב, איך אפשר לסמוך על האנציקלופדיה. אז התשובה היא, כן, כל אחד יכול לכתוב, אבל הדברים שנכתבים עוברים בקרה, בניגוד אולי לאמצעים המוכרים לנו שהבקרה היא לפני הפרסום, בוויקיפדיה הבקרה היא לאחר הפרסום, אבל יש בקרה, אפילו בקרה לא מבוטלת, ושוב, זה פעילות של ויקיפדים. עוד נושא זה השתתפות בדיוני תוכן, במקרים שעולה ויכוח, איך צריך להציג נושא מסוים, או האם בכלל ערך ראוי להופיע וכך הלאה. כל הנושא הזה זה נושא חשוב. הנושא של הפעלת בוטים, תוכניות שעוסקות בעריכת ויקיפדיה, זה נושא ששווה לדבר עליו בהזדמנות אחרת, אבל שוב, יש כאן הרבה נושאים, וכל אחד יכול למצוא את הפעילות שהוא יותר מאושר בה כאשר הוא פעיל בוויקיפדיה. נחזור לנושא של חופשית. למה הכוונה כשאנחנו אומרים
שוויקיפדיה אנציקלופדיה חופשית. מעבר למה שאמרנו קודם, שכל אחד רשאי לכתוב בה, גם כל אחד רשאי לעיין בה. העיון הוא חופשי, כאשר חופשי הכוונה ללא תשלום ממשי, כן, להבדיל מאנציקלופדיות אינטרנט אחרות שהן פתוחות למנויים בלבד. בוויקיפדיה העיון בכל הערכים חופשי לחלוטין, ללא תשלום של דמי מנוי, אבל גם ללא התשלום האחר שאנחנו רגילים באתרי אינטרנט, של החשיפה לפרסומות שגוזלות את הזמן. בוויקיפדיה אין גם פרסומות, למעט התקופה הקצרה בשנה של איסוף התרומות למימון השרתים של ויקיפדיה והאנשים המעטים שעובדים בקרן, כך שהעיון בויקיפדיה הוא חופשי משתי צורות התשלום שאנחנו רגילים באינטרנט. גם הציטוט מויקיפדיה חופשי, זאת אומרת, אם תלמיד קיבל שיעורי בית ונותן כתשובה טקסט שהוא העתיק מויקיפדיה, זה בסדר גמור מבחינתנו, בתנאי אחד, שהוא יגיד שהטקסט הועתק מויקיפדיה. יש רישיון מסוים, רישיון Creative Commons, שצריך לציין שזה טקסט שמקורו בויקיפדיה ומופץ ברישיון Creative Commons. אם עושים את הפעולה הזאת, אז זה בסדר גמור להעתיק, לצטט מויקיפדיה. יש כאלה שיודעים את זה, בהרבה מקומות אתם תראו שנותנים קרדיט לויקיפדיה על טקסט או על תמונות, ויש כאלה שלא מקפידים על זה, מה לעשות? יש חטאים יותר גדולים מאשר לא לתת קרדיט לויקיפדיה, אבל גם זה חטא. אוקיי, כאן אני הזכרתי כבר שתמונות זה עניין שצריך להיות זהיר בו, זכויות יוצרים. עקרונית, רוב התמונות בויקיפדיה גם הן מותרות בציטוט, אבל יש חלק מהתמונות שהן בויקיפדיה בשימוש הוגן, שזה אומר, זה תמונות שאומנם מוגנות בזכויות יוצרים, אבל אנחנו משתמשים בהן למטרות לימוד, למטרות הצגת הנושא, בהתאם להרשאה שקיימת בחוקי זכויות יוצרים. אז עם ציטוט של תמונות כאלה צריך מאוד להיזהר, כי זה שזה בשימוש הוגן בויקיפדיה, זה לא בהכרח יהיה שימוש הוגן אם תצטטו אותן במקום אחר. אז בתמונות לבדוק היטב האם השימוש בהן חופשי. כן, וגיל העיר כאן בעניין העובדה שהציטוט חופשי, שזה מסביר את הקיום של אנציקלופדיית המכלול, שהיא גרסה חרדית של ויקיפדיה. כלומר, הם העתיקו את כל ערכי ויקיפדיה. כן, לא ציטטו רק ערך אחד, אלא ממש את כל רבע מיליון הערכים הם העתיקו, תוך מתן קרדיט שאומר גרסה ראשונה של ערך זה מקורה בויקיפדיה. זה בהחלט בהתאם לתנאי הרישיון, הם צייתו לתנאי הרישיון, ואחר כך הם ערכו את הערכים להתאים אותם למה שהקורא החרדי מצפה. מחקו תמונות של נשים, מחקו מידע שעוסק בגיל של העולם שהוא יותר מ 7,000 שנה, וכל מיני דברים כאלה שלא מתאימים לקורא החרדי, למרות שאני חושב שיש גם חרדים שמגיעים לויקיפדיה, וזה בהחלט בסדר, אבל נשאיר לרבנים להחליט לחסידיהם מה לעשות. אוקיי, נמשיך הלאה בדרכנו.
כן, ויקיפדיה כבר אמרנו שהיא רב לשונית, וכאן אנחנו רואים כמה מהשפות הבולטות. כן, עברית היא לא כל כך שפה בולטת, אבל היא השפה שלנו, אז לכן גם היא נמצאת בשקף הזה. אבל כן, אפשר לראות, ויקיפדיה האנגלית כבר עברה את השישה מיליון ערכים, ויש כאן עוד כמה שפות שעברו את שני מיליון ערכים, או מיליון ערכים, שזה היקף ממש פנטסטי של אנציקלופדיה. רק לצורך השוואה, באנציקלופדיה העברית יש בערך 33 אלף ערכים, באנציקלופדיה בריטניקה, בגרסה הנוכחית שלה, יש בערך 70 אלף ערכים. זאת אומרת, מה שיש בוויקיפדיות האלה, אפילו מה שיש בוויקיפדיה העברית, זה הרבה הרבה מעבר למה שאנחנו רגילים לראות באנציקלופדיות קלאסיות. וזה בין השאר נובע מזה שוויקיפדיה היא, מעבר לזה שהיא אנציקלופדיה כללית, היא גם פדרציה של אנציקלופדיות. אנציקלופדיה לכדורגל, אנציקלופדיה לקולנוע, וכך הלאה. ובסך הכל יש כמעט 300 שפות שיש להן ויקיפדיות. מבחינת ההיסטוריה, אז ויקיפדיה באנגלית קמה בינואר 2001, ויקיפדיה בעברית נוסדה שנה וחצי אחר כך, ביולי 2003, כאשר מבחינת השפות, כל שפה עקרונית עצמאית לקביעת התכנים שלה, יש עקרונות משותפים, זה אותם עקרונות שהצלתי בהתחלת המצגת, ויש גם שיתוף פעולה בין השפות שהולך ומתהדק בין השנים, למשל באתר התמונות המשותפות ויקישיתוף, בכלי נוסף שקרוי ויקי נתונים. אז בהחלט יש שיתוף פעולה, אבל עדיין כל שפה עצמאית לחלוטין. אני רואה שהנה זה הקדמתי את המאוחר, ודיברתי על שיתוף פעולה בין השפות, אז נוסיף עוד, באמת קל מאוד לעבור משפה לשפה. קראתם מרף בעברית והוא לא מספק אתכם, אתם יכולים לעבור לשפה אחרת שמתאימה לכם, אם זה אנגלית או כל שפה אחרת, ולקרוא את הערך שנמצא שם. וחלק מהשיתוף פעולה בין השפות, זה תרגום ערכים מאנגלית לעברית או מעברית לאנגלית, וכך הלאה בין השפות השונות. והמאפיין האחרון שהצגתי, זה העובדה שוויקיפדיה נמצאת באינטרנט, מה שאומר זמינות בכל מקום ובכל זמן, כאן המקום לסייג את זה, בתנאי שיש לכם גישה לאינטרנט. לא לכל אדם על פני כדור הארץ יש גישה לאינטרנט, וויקיפדיה בהחלט מקדישה גם מאמצים להביא את התכנים שלה למקומות שאין בהם גישה לאינטרנט, אבל זה נושא לשיחה אחרת. עוד יתרון של האינטרנטיות זה העדכניות המרבית. כן, ברגע שחל שינוי בעולם, אם זה למשל התקופה האחרונה, נוסדו הרבה משרדי ממשלה, מונו הרבה שרים, מנכ"לים וכך הלאה, כל שינוי כזה זוכה לעדכון מיידי בוויקיפדיה. לפעמים אנשים כל כך זריזים שהם מספרים על שינוי עוד לפני שהוא קרה, שזה כמובן בעייתי, אבל העדכניות מאוד גבוהה כחלק מהעיתונות של האינטרנט. יש יכולות מולטימדיה מגוונות, לא רק טקסטים אלא גם
תמונות, סרטונים, תרשימים אינטראקטיביים, אנימציות וכך הלאה. אני אגיד שבוודאי בטקסט ובתמונה אנחנו עשירים מאוד, ביכולות מולטימדיה אחרות עוד יש מה להשתפר. ומאפיין נוסף חשוב זה העובדה שזה היפרטקסט. לכל ערך בוויקיפדיה יש חיבור לדפי אינטרנט חיצוניים שמכילים מידע נוסף בנושא הערך, וכאן אני יכול להגיד בסיפוק שבמשך שנות קיומה של ויקיפדיה העברית, האינטרנט העברי התעשר מאוד במקורות שאפשר להפנות אליהם לקריאה נוספת או כאסמכתאות למה שכתוב בוויקיפדיה. אז בהחלט יש הרבה מאוד קישורים לדפי אינטרנט אחרים, ויש גם את הקישורים הפנימיים בתוך ויקיפדיה שמאפשרים לנו לדלג בין ערכים בקלות רבה מאוד, הרבה יותר בקלות מאשר באנציקלופדיה העברית למשל, ששם אם אנחנו נתקלים בהפניה עיין ערך, אנחנו צריכים לגשת למדף, להביא עוד כרך וכך הלאה. אז יש יתרונות לתשתית הזאת של האינטרנט. אוקיי, עד כאן המאפיינים של ויקיפדיה. אם יש שאלות, אז זה הזמן. יש לי שאלה. שאלה שהעלית כמהו ערך ראוי, מהו הנושא הראוי להיות כערך, יש דינמיקה בנושא הזה, ועוד מעט אנחנו נצטרך לשאול שאלה, מי ראוי להופיע כערך? לא מה ראוי להופיע כערך, אלא מי ראוי להופיע כערך. משום שאנחנו שומעים לאחרונה על חברות, על אנשים, שזה עיסוקם, הם הולכים ומחפשים אנשים שהם הגיעו לאיזושהי דרגה או משרה בחירה, מציעים להם לכתוב עליהם ערך בוויקיפדיה, ולקבל תמורת זה כמובן דמי תשלום חודשיים במשך שנה וכו' וכו'. מה עושה הוויקיפדיה בעניין הזה? זה נכון שישנה תופעה של כותבים בתשלום, היא לא, לדעתי לא משפיעה בצורה יותר מדי משמעותית. זאת אומרת, קודם כל יש אנשים שבאמת מבקשים שיכתבו עליהם ומוכנים לשלם על זה, והם ראויים לערך. אז אם הם ראויים לערך, ברוך הבא, זה שהכותב קיבל תשלום, זה לא מפריע, זה כן עלול להפריע, כי בדרך כלל כותב בתשלום ידגיש את ה... צדדים החיוביים של מישהו כותב עליו, ופחות את הצדדים הבעייתיים, כשאני מוכרח להגיד שבזמן האחרון נתקלתי במשהו שמאוד הפתיע אותי, שהוא כותב בתשלום שהעלה ערך על אדם, איזשהו מנכ"ל של חברה, ותיאר את כל מעלותיו ותכונותיו הטובות, עד שהגיע ויקיפד ואמר, אבל... שכחו כאן דבר אחד, שהאיש הורשע בעבירה פלילית, אז הוסיפו את הפרט הזה. אני לא מבין למה אדם שמסתובב עם הרשעה, בכלל חושב להופיע בוויקיפדיה, אבל יכול להיות שלא הוא שילם בעד הערך, אלא דווקא אחד מיריביו ששמח עלינו שנוסיף את הפרט הזה. אז אני אומר, זה לא מטריד אותי יותר מדי, אנחנו אמנם לא אוהבים את הכותבים בתשלום, הפעילות הזאת היא לא מרכיב משמעותי במכלול הפעילות בוויקיפדיה, אז אני לא מוטרד ממנה יותר מדי. כשעולים ערכים בתשלום, הם עוברים את הביקורת הרגילה שאמרתי, ערך נבחן לפי תכולתו, לפי איכותו, ואם זה ערך שנכתב בתשלום והתוכן ראוי, אז מה טוב? אם זה כותב בתשלום נלהב יתר על המידה שהקפיד לפאר את
מי שמשלם לו, אז אנחנו דואגים לסדר את זה ולסנן דברי תשבחות מיותרים, להשלים אולי פרטים שלא כל כך נעימים למי שהזמין את הערך, והדברים האלה מסתדרים. זה לא בעיה קריטית. עוד שאלות? אני דרך אגב אגיד שהכותב, השואל הקודם, צבי בן ישי, כתב ערך יוצא מהכלל על בית החולים רמב"ן, שהוא היה חלק מהצוות שלו, ואני חושב שאין שום בית חולים אחר בארץ שזכה לערך כל כך משובח. תודה רבה. את התופעה הזאת אנחנו פוגשים בעוד ערכים. גודל של ערך נקבע בין השאר על פי מידת העניין של הכותב בנושא הזה. אז בהחלט יש בתי חולים נוספים בארץ שהם מאותה ליגה של רמב"ם, והערכים שלהם הרבה יותר קצרים, כי לא הגיע מישהו ש... מגלה עניין רב כל כך בהם. אז כמובן, כשיש לנו ערך מקיף ומפורט, זה רק לטובת הקוראים. ואולי דוגמה נוספת בהקשר הזה, חיל הים, שהוא חיל קטן יחסית בצהל, יש עליו הרבה יותר מידע מאשר על חיל האוויר, שגדול מחיל הים, אני לא אתפלא אם פי עשרה, כאשר הסיבה לכך שוב, יש ויקיפד שיוצא חיל הים, שמגלה עניין רב מאוד בחיל הים, וכותב הרבה ערכים מפורטים על החיל והמבצעים שלו והאנשים שלו. אני מקווה שיגיע יום שיהיה גם כותב כזה שאוהב את חיל האוויר או חיל השריון, או כל חיל אחר. כן, תודה רבה. אני באמת, זאת הזדמנות, אני בכנס האחרון של ויקימדיה, היה סשן מיוחד לאנשים כמוני, שהיו אז על סף פרישה לגמלאות, ואני באמת חושב שבאוכלוסייה הזו, שיוצאת לגמלאות בגיל... כרונולוגי על פי החוק, אבל היא בהחלט יכולה עדיין לתרום רבות ולשבת, וצריך לגייס מתוכה הרבה מאוד אנשים ונשים שיכולים לשבת ולכתוב ערכים. בהחלט. בהחלט זה אחד האתגרים שלנו, זה לגייס את הפנסיונרים שיש להם הרבה ניסיון, הרבה ידע, ואולי יותר זמן מאשר אנשים שעדיין יש להם מחויבות לעבודה מסודרת, אז בהחלט זאת אוכלוסייה חשובה מאוד. אוקיי, אני חושב שזה הנקודה להיפרד מכם, ותודה שהקשבתם. תודה רבה לך. תודה רבה, דוד. ותודה לך על ההרצאות הבאות. נתראה עוד שבוע. להתראות. תודה, ביי. ביי.